שאנחנו נמצאים, כל אחד מראה לנו משהו מהחוויה שלנו, שאני מתמודדת עם דברים, ואם נגיד יש לי איזה שהם רגשות שלילים כלפי מישהו, אז אני צריכה לטפל. אני רוצה לעזור לך, תקשיבי. תשאלי את השאלה עצמה. לא משנה מה כתבו, מה לא כתבו. בסוף יש לך שאלה, נכון? כן. מה השאלה בסוף? המציאות מעוררת ברגשות כלשהם. נכון. שליליים, או נגיד שליליים. אז צריך לטפל ברצוי, הם מעוררים בי משהו, בתגובה מתוך... קרה משהו מעורר לך רגש מסוים. כן, איך אני מטפלת ברגש הזה, כאילו להחזיר אותו לשורשו, כי המציאות היא רק משקפת עם דברים שהם... אם משהו מציק לי במציאות, זה מעורר על משהו בי שאני צריכה להחזיר אותו לשורש. אולי לא. היא אומרת שאם קורה משהו שמציק לה, אז איך היא מחזירה את זה לשורש? אבל מי אמר? אולי זה טוב שזה מאפשר לסבור? אולי זה טוב שזה מציק לך? זאת אומרת, את כאילו מניחה איזה הנחות. את מניחה שמה שקורה לך זה בא ללמד אותך משהו, ושאת אמורה להחזיר את זה לזה שורש, אבל מי אמר שזה נכון? אני אמורה לעשות עם המציאות, עם חוויות שיש לי במציאות. עכשיו את רואה שולחן, נכון? מה את אמורה לעשות עם זה? כלפי השולחן אני אגישה. אוקיי, אבל אולי את אמורה לעשות משהו, אולי את אמורה ללמוד לאורך אותו. כאילו, מה זה שונה מכל דבר אחר? כי הוא לא מציק לי. רגע, ואם הוא מציק לך אז מה? רגע, הוא השולחן מציק לך? לא. את אדישה כלפיו? כן. את חושבת שאת צריכה לשנות את זה שאת אדישה כלפיו? לא. עכשיו, מישהו אחר מציק לך? כן. את חושבת שאת צריכה לשנות את זה שהוא מציק לך? לשנות משהו בי. כן, כן, חושבת שצריכה לשנות את זה? למה, מה ההבדל? למה כלפי השולחן שאת אדישה, את אומרת, טוב, אני אדישה, לא צריך לשנות. אבל הוא שמציק לך, את אומרת, מה, מציק לי, מה, אני צריכה לשנות. אולי לא, אולי לא צריך לשנות. אדישה, את אמרת שלא צריך. כאילו, למה את עושה, יש לנו שלושה סוגים, יש לנו שאתה מרגיש טוב, שאתה אדיש, ושאתה מרגיש רע. עכשיו, אם את מרגישה טוב, נגיד שיש מישהו שאת אוהבת אותו. את חושבת שאת צריכה לשנות את זה? לא, כי זה הרגשה חיובית. כן, יפה. ואם זה אדיש? ואם זה רע, אני צריכה לשנות. למה? אולי אין הבדל. ואם יש הבדל, אז אולי, כאילו, ואם צריך לשנות, אז אולי גם שמשהו גורם לך להרגיש טוב, אולי את צריכה לשנות את זה. אני יכול למצוא לך דבר רע בזה שאת אוהבת מישהו. תדעי לך שאם את אוהבת מישהו... מה? אני גם מוצאת בזה דבר רע, כי אני רוצה להגיע להשתוות. נכון, נכון, נכון. זאת אומרת שגם אם את אוהבת מישהו, אולי זה מרמז לך שאת נאחזת במשהו. נכון. את צריכה לשנות את זה אולי. יפה. אז עכשיו, השאלה היא האם זה נכון. האם זה נכון. אז השאלה היא בכלל, איך מתמודדים מול המציאות, או שאני מתמודדת רק עם... גם אם אני מתמודדת עם עצמי, עם היחס שלי כלפי המציאות. קודם כל, את הבנת שאין הבדל בין אם אני מרגישה משהו טוב לבין אם אני מרגישה משהו רע, או גם אם יש הבדל, ההבדל לא מחויב. כאילו, תתבונני, שכשקורה לך דבר רע, את אומרת, מה אני צריכה ללמוד מזה? אם את סתם רואה עץ, מה את צריכה ללמוד מזה? לא, מזה לא צריכה ללמוד. אז למה משהו רע צריך ללמוד? אולי גם למשהו רע אין לו משמעות. מבינה? אבל את מניחה הנחה שאומרת, תראה, זה שאני ראיתי עץ ברחוב, זה סתם. אבל זה שמישהו קילל אותי, כנראה שיש לזה איזה משמעות עבורי. מי אמר, אולי זה אותו דבר? הבנת? עכשיו בואי נתקדם. עכשיו, מה האמת? אז האמת היא, תמיד דבר בהיפוכו. שמצד אחד אין שום משמעות למה שקורה, אין שום משמעות. כאילו, אם מישהו מקלל אותך, מברך אותך, זה בדיוק כמו שהעץ, כמו שהקיר מדבר איתך. כאילו, אין איזה שום משמעות. לערך, כלל, תגיד, אמר, לא אמר, כעסתי, לא כעסתי, כן כעסתי, נלחצתי, לא נלחצתי, אהבתי, ברחתי, ברחתי, כל אותו דבר, לא משנה. השולחן הוא שולחן, את לא מנסה לשנות אותו, אז גם אם את כועסת, את כועסת, אל תשני, איך שזה, זה טוב. מבינה? זו אופציה אחת. מבינה את התשובה הזאת? כאילו, את לא צריכה, את כבר נכנסת, רגע, אם הוא אמר משהו וזה עורר בי משהו, מה אני צריכה ללמוד מזה? מי אמר שצריכה ללמוד מזה? אולי זה סתם. וגם אם זה לא סתם, מי אמר שצריכה לשנות? נגיד שמישהו עורר בך מחשבה וגרם לך לגלות שאת כעסנית. את אומרת, אז אני צריכה לשנות את זה, אולי לא. אולי אני כעסנית, אני צריכה לסמוך מזה. למה אני צריכה לשנות את זה? אתה מבינה? לא להניח שצריכה לשנות. עכשיו, זה פרספקטיבה אחת. פרספקטיבה שנייה, בדרך כלל, או הרבה מאוד מקרים,
שהמציאות מלמדת אותך דברים על עצמך. עכשיו, מה את אמורה לשנות? את לא אמורה לשנות. כי בסוף את לא אמורה לשנות, את אמורה להבין. אם מישהו מקלל אותך וזה פוגע בך, את לא אמורה לשנות משהו. כאילו, אם את מחפשת מה לשנות, את אמורה לשנות את התפיסה שלך, את המציאות. את צריכה ללמוד מה למדתי מזה לגבי המציאות. מה למדתי מזה לגבי עצמי. לא בקטע של מה אני צריכה לשנות. למדתי שאני פגיעה. למדתי שאני לא זה וזה. מה למדתי? את לא צריכה לשנות. מה לשנות? ההבנה, מה הבנתי? קרה משהו? מה הבנתי מזה? הבנה? אז כל התפקיד של המציאות זה שאני אכיר את עצמי. זה לשם כך נוצר המציאות. אז אני נתתי לך קודם את התשובה ההפוכה, שאמרתי לך שאין איזה משמעות, נכון? נכון, תראי, אני נתתי לך שתי תשובות. את אמרת, אם קורה משהו, מה אני צריכה לעשות עם זה, נכון? אז נתתי לך שתי תשובות. התשובה הראשונה אומרת שאין איזה משמעות. התשובה השנייה אומרת שהמשמעות של זה שתנסי לבדוק מה את לומדת מזה לגבייך, לא בקטע של לשנות. מה אני לומדת מזה? מה, איך אני מבינה את עצמי יותר טוב עכשיו? אוקיי? עכשיו, אבל את לוקחת את התשובה השנייה, ועליה את שואלת שאלה. מה שאלת? האם זאת מטרת המציאות? אבל מה התשובה הראשונה? תבין, מהצד של התשובה הראשונה, אין שאלה. מהצד של התשובה השנייה, יש שאלה. מסכימה? נכון? אז זאת בדיוק גם התשובה לשאלה שלך. מהצד של התשובה הראשונה שאומרת שזה לא משנה, אז גם אין לך תפקיד במציאות. מהצד של התשובה השנייה שאומרת שזה כן משנה, ואת כן צריכה ללמוד, אז זה התפקיד שלך במציאות ללמוד. מבינה? אבל השאלה באיזה צד? יש צד שאומר שאין לך תפקיד, ויש צד שאומר שיש לך תפקיד. שני אין לך תפקיד. מה? זה הצד של האחדות שאומר שאין לי תפקיד? תסתכלי, אני אחדד. אני אחדד. יש צד, בכל דבר בעולם יש שני צדדים. זה אנחנו סגורים. אם אמרנו שיש משמעות, זה אומר שאפשר להגיד אין משמעות. אמרנו יש תפקיד, אפשר להגיד אין דברים. מה האמת? האמת היא שגם יש תפקיד וגם אין תפקיד. ומה האחדות אומרת? האחדות אומרת ששניהם אותו דבר. את הבנת את הנקודה? האחדות אומרת שאין הבדל בין להגיד יש לי תפקיד לבין להגיד אין לי תפקיד. כאילו, אפשר להגיד שהמציאות טובה, אפשר להגיד שהמציאות רעה, ואפשר להגיד שאין הבדל בין טוב לרע. האחדות אומרת שאין הבדל בין טוב לרע. אפשר להגיד שאלוהים רצה לעשות טוב, אפשר להגיד שאלוהים רצה לעשות רע. והאחדות אומרת שאין הבדל בין רצה לעשות טוב לרצה לעשות רע. מהיבט מסוים יש לך תפקיד, מהיבט מסוים אין לך תפקיד, ומהיבט אחר אין משמעות אם יש לך או אין לך. זה אותו דבר. לא שאין, גם לא שיש, רק שאין הבדל בין זה לזה. את הבנת? מה הבנת? לא הבנתי איך אני מתייחסת לכל זה, כאילו אני צריכה להיות בשני רגישים כלפי המציאות. נכון, בשלושה. למה שלושה? גם את יש משמעות, גם את אין משמעות, וגם את אין הבדל ביניהם. שלושה. גם זה טוב, גם זה רע, וגם אין הבדל מטוב לרע. ואיך אפשר, נכון? על ידי הבנה. אם היית מבינה ש... זה גם ככה, וגם ככה, וגם ככה, אז היא תחובה שזה גם ככה, זה גם ככה, וגם ככה. זה לא אני צריכה עכשיו להאמין ש... כאילו, אם את אומרת, אליאן נתן לי תשובה, אני אנסה להאמין בזה, זה לא יתפוס. כי את לא יכולה לתפוס שלושה בו זמנית. אני לא יכולה לתפוס שיש, ושאין, ושאין הבדל. איך אני יכולה לתפוס כזה דבר? אבל אם את מנסה להאמין בזה, זה לא עובד. אבל אם את תבררי, ותגלי שזה נכון, אז זה שתגלי שזה נכון, זה יגרום לך לחוות שזה גם ככה וגם ככה וגם אין הבדל. מה הבנת? הבנתי שכדי להגיע להשתוות עם המציאות למעשה עם כל מה שקורה, אני צריכה... אני לא אמרתי השתוות, תשימי לב, ההשתוות זה אחד מההיבטים. תזכרי את זה רק. כן. לא, תזכרי, ההשתוות זה אחד מההיבטים. אם את תהיה בהשתוות עם המציאות, את לא תעשי שום פעולה. כי אם המציאות תרצה שתהיה רעבה, אז את תשאל, גיד, אני בהשתוות, אני לא נלחמת, אז לא תלכי לאכול. זה לא רק השתוות, זה גם השתוות, גם אחדות. כדי שאני... היחס שלי כלפי המציאות הוא מורכב מ... כמה? מסך כל האפשרויות. שכדי להצליח לחוות את סך כל האפשרויות בבת אחד שהן לכאורה גם אחדות של ניגודים, גם ניגודים וגם אחדות של ניגודים, אז אני צריכה לברר, קודם כל להרגיש את כל, לברר לעצמי כל אחת מהם, להזדהות, כאילו להזדהות עם כל אחת מהם, ואז אני...
אני אצליח... אני לא אמרתי את זה. אמרתי שאת צריכה לברר מה האמת, ואם תגלי שזה באמת ככה, אז תחווי את זה. זה לא אני צריכה לנסות להזדהות עם זה, צריכה לברר מה האמת. בכל אחת מהאפשרות. דוגמה, דוגמה. את קמה בבוקר, את שואלת את עצמך, יש לי משמעות לחיים או אין משמעות לחיים? אז אני אומר לך שגם יש, שגם אין ושגם אין הבדל, בסדר? עכשיו את אומרת, איך אני אחווה את זה? אני מסביר לך, פשוט תבררי עד הסוף, האם יש משמעות או אין משמעות, אבל עד הסוף תבררי, לא עד האמצע, עד הסוף תבררי. עד שלא יהיה לך שום ספק. אם תבררי עד הסוף, את תראי שגם בטוח יש, גם בטוח אין, וגם אין הבדל בין שניהם. ובסוף מה תעשי? אז מצד אחד גם ממש תפעלי לפי המשמעות, גם תפעלי לפי זה שאין משמעות, וגם תפעלי לפי זה שזה לא משנה. כשאתה אומר לברר עד הסוף, למה לשאול? מה האמת? לשאול שאלה. לשאול מה האפשרות. לשאול מה האמת. לשאול... לא. מי רוצה להסביר לה? מה להסביר? מה, מירה, את רוצה להתאמת? את לא אמורה לנסות להרגיש משהו. את לא אמורה לנסות להרגיש משהו. את אמורה לברר אם זה ככה. זה לא בוא נרגיש, זה בוא נבדוק האם באמת יש משמעות. את חושבת שיש משמעות? אני יכולה לחשוב. בוא נגיד שיש. השאלה כזאת זה שאלה תמיד שמובילה אותי. מה שאני מנסה לומר, זה לא לנסות להרגיש משהו. זה לנסות להבין משהו. להבין, להתבונן, האם באמת זה ככה? מה זה בכלל משמעות? מה זה אומר? דוגמה, אני אתן לך דוגמה. עכשיו נגיד אני עונה לך, נכון? יש סיבה למה אני עונה לך? האם זה שאני עונה לך זה תהליך משמעותי? כן, כי אני עונה לך מתוך משמעות שתביני. אבל מצד שני, זאת אומרת, מצד אחד יש איזה משמעות. אבל מצד שני, מה זה משנה תביני או לא תביני? משנה, תביני, לא תביני, מה זה משנה? אין איזה משמעות. אז מה האמת? יש משמעות או אין משמעות? התשובה היא שגם יש, גם אין, וגם אין הבדלת. מה אמת? אני ממש רוצה שתביני אותי. למה? כי זה חשוב, כי אין הסיפור. ואם ממש ממש תביני אותי, אז מה המשמעות? אז הבנת אותי, מה זה נתן? אז יהיה לך טוב, ואז... טוב לך, אז מה זה אומר? לא אומר הרבה. הבינה, זה צורה. יש צורה של אדם שטוב לו, יש צורה של אדם שרע לו. נגיד שעכשיו אנחנו נעשה את כל המאמצים שלכולם יהיה טוב. ואז מה? אז לכולם טוב, ואז? מה זה נתן? אז כולם טוב, ו... מבינה? אז מצד אחד יש לזה משמעות. יש לזה משמעות. מה המשמעות? עכשיו כולם טוב להם, ואז מה? הקיום הוא אחר. נכון, אבל מה זה נתן? מי אמר שזה יותר טוב מזה? אולי יותר טוב שלכולם יהיה רע. מי החליט? מה? אז הקיום יהיה... נגיד שאת אוכלת, דוגמה. רעבה אוכלת? אם את רעבה, את אוכלת? כן. למה את אוכלת? יש לזה משמעות, אני לא רוצה להיות רעבה, נכון? כן. כי אם אני אהיה רעבה, אני יכולה...